הנה עכשיו משהו יותר כיפי, אם בא לכם. בתחנת דלק קטנה במפרץ חיפה, מבוצע בחודשים האחרונים ניסוי מהפכני שעשוי להוזיל את מחירי הדלק. הנה דני בנר, הוא מנכ"ל רשת תחנות הדלק 10. אהלן. בוקר טוב. מה אתם עושים שם? אנחנו משתתפים בניסוי שמקדם אותו מפעל דור כימיקלים, בתמיכה מאוד טובה של משרד האנרגיה והמים, משרד התחבורה. ניסוי שבעצם לוקחים אלכוהול שמיוצר, שמתנול, שמיוצר מגז טבעי, שגז טבעי פה זה, זה הדבר שמוביל אותנו. איך מייצרים, סליחה, בסוגריים, שמעניין אותי מדעית, איך מייצרים משהו נוזל מגז? יש קטליזטורים, מכונה גדולה, מכלים גדולים, ובסוף יוצא נוזל את הפרטים. אחלה, הבנתי, תודה רבה. ומה מוהלים את הדלק? כרגע המהילה ב-15%. עכשיו, המוטיבציה זה פשוט למצוא כמויות גדולות מאוד של גז טבעי בישראל, והאמת שכבר זה קורה בעולם. יש האומרים שבעצם אנחנו עומדים מעידן האנרגיה של הפחם, ועכשיו עידן הנפט, אנחנו עומדים בפני עידן האנרגיה של הגז הטבעי. גם בארצות הברית כבר מצאו כמויות. אז אתם מוהלים את הדלק שלכם, לא לכולם, נכון? רק כרגע ל-10 מכוניות נבחרות. נכון. כן. שהסכימו, אני מקווה, לשתף אנחנו, זה מכוניות של דור כימיקלים ושלנו שרכשנו אותן, כי כרגע אין אחריות יצרן על שימוש בדלק הזה, כן. כאשר אנחנו רוצים להוכיח שהדלק הזה הוא בדיוק כמו בנזין רגיל, שאין פגיעה במנוע, שאין פגיעה בתשתיות של תחנת הדלק כמה שלנו. כמה זמן הניסוי הזה כבר מתרחש? אני חושב כבר כ-4 חודשים. מה שלום המכוניות? מצוין. נוסעות טוב? נוסעות מצוין. יותר טוב? מהתחושה האישית של הנהגים אומרים אפילו יותר טוב. יותר בדיקות טוב. היות והניסוי מלווה בבדיקות מעבדה מאוד קפדניות, כולל בדיקות בחול, כולל בפליטות, כיוון שאנחנו מניחים שגם הפליטות תרד, זאת אומרת, הזיהום ירד תוצאה משימוש במתנול. כל הבדיקות כאלה נעשות, ואנחנו אמורים להתחיל עוד מעט בשלב השני, שזה מאות רכבים. לאן אתם שואפים? אם הכל ילך טוב והכל יהיה בסדר, לאן נגיע? טוב, אני... החזון. בחזון שלי זה שבישראל ייסעו על דלק כחול לבן, שזה יהיה או מתנול או גז טבעי דחוס. זאת אומרת, אנחנו יכולים היום להתחיל להשתמש בדלקים שלנו שיהיו זולים יותר ומזהמים פחות. וכרגע הכי חשוב זה קודם כל להתחיל, ולהתחיל אפשר עם 15% מתנול בתערובת, כי פה לא נדרש שום שינוי ברכב. אפשר להגיע עד ל-100% מתנול, גם אז יידרשו שינויים מעטים ברכב. שהם חסרי משמעות, זה החלפה של גומיות או דברים כאלה. כשכרגע, אבל במצב הנוכחי, יש באמת יכולת ייצור כזאת במדינה? כרגע עדיין יכולת ייצור במדינה, הפיילוט מתבצע על ידי מתנול שמיובא, בוודאי שפה יש כבר פוטנציאל להקים מפעל שייצר מתנול, או מספר מפעלים שייצרו מתנול, זה כבר לפתח תעשייה שתתחיל להתפתח על בסיס הגז הטבעי, ובעצם לייצר לעצמנו את הדלק. שגם זול יותר, ויותר מזה, גם גז טבעי, החוזים שלו הם ארוכי טווח והמחיר קבוע. היום אנחנו רגילים שהמחיר משתנה מדי חודש לפי מחירי חבית הנפט בעולם. פה יש סיכוי שמחיר שלנו התחיל להיות קבוע עם קצת חזון וקצת סבלנות, לפחות שנתדלת הרבה. וכמה כסף זה מוזיל עכשיו עם באמת מעילה של 15%? תחשבים שלנו כרגע שאנחנו מוזילים ב-50 אגורות את המחיר הליטר, כאשר בניסוי גם אנחנו בודקים שאכן ליטר של תערובת שווה מבחינת התפוקה שלו לליטר בנזין. כלומר, הרכב ייסע בדיוק אותו מספר קילומטרים. כרגע זה מה שאנחנו עדיין אכן מוכיחים. לכן הסדר גודל של 50 אגורות ההוזלה במחיר הליטר. נהדר. כן. אפשר להיכנס שותפים? אפשר, ודאי. אנחנו נשמח אם תצטרפו לשלב הבית של הניסוי. המדינה כרגע תומכת, אני מניח, אבל באיזשהו שלב בטח היא תיסוג, כי זה יגרע מהכנסותיה, יש מצב? לא, אנחנו מדברים על ההוזלה, שזה כולל המס, המדינה פה, אני מוכרח להגיד שהיא להפך, תומכת ודוחפת. תומכת? למרות האינטרס הברור שהתמוה, לייצא את הגז ולא לשמור את כולו לצרכים פנימיים? אני חושב שאומרים פה על איזון של גם לייצא את הגז, וגם שפה כנראה יש מספיק גז שגם לייצוא וגם לשימוש מקומי. ואני מוכרח להגיד פה שדווקא המדינה, אם זה משרד האנרגיה וגם משרד ראש הממשלה, דוחפים פה את הניסוי הזה, ללא גיבוי של מדינה, אי אפשר לדחוף תחליפי דלקים. כוחות השוק לא מספיק חזקים כדי לדחוף תחליפי דלקים למשק, והאינטרס שלנו לדחוף קודם כל תחליפי דלקים שמוזילים את הדלק ללקוח. אם זה לא יזול יותר, אנחנו לא נקדם. תן לנו לוחות זמנים אופטימליים, תוך כמה זמן הדבר הזה קורה ומחיר הדלק יורד, ואנחנו עצמאים כלכלית, ואנחנו פשוט... מזרח תיכון חדש. תראו, פה צריך שיתוף פעולה של עוד מספר גורמים. פה יצרני הרכב שיתנו אחריות גם על כלי הרכב. אני מאמין שבתוך שנה עד שנתיים אפשר יהיה להכניס את התערובת 15% מתנול כתקן בישראל ולהתחיל לנסוע לרכבים שלנו. ואין לנו מגוון מוצרי דלק בתחנות שלנו. אנחנו צריכים להתרגל למגוון של מוצרים. הגמישות צריכה להיות גם בראש שלנו ולא רק בתחנות הדלק. דני בנר, תודה רבה. הנה, תודה רבה.